הנה. טוב, שלום ושבוע טוב, אנחנו רוצים להתקדם בפסקאות שלנו, השעה כבר מאוחרת, ואנחנו צריכים להספיק לפחות את הפסקה של היום, לסיים. אז אני משתף אתכם בצילום מסך של הפסקה הבאה שלנו, זה היום, המגמה האחרונה. זאת הפסקה הזאת, והיא סוגרת לנו מהלך, וסוגרת לנו גם פרק, בסדר? של הדיבור שלנו על אני והעין, כלומר על האהבה העצמית, וזה יסגור לנו גם את הפתיחה שפתחנו בפסקה הקודמת. שהפסקה הקודמת, בואו נזכיר לעצמנו, היא דיברה על הנושא של האהבה העצמית. מה זה אומר אהבה עצמית? שהאדם אוהב את עצמו. ועשינו שם חלוקה בין אהבה עצמית שלילית לבין עצמה, אהבה עצמית חיובית. אז זה שהאדם הוא אגואיסט או סוציומט, זאת תהיה אהבה שלילית. וזה שהאדם מכיר בעצמו את הכוחות שיש בו, ומוציא אותם אל הפועל, והוא ערני לכוחות שיש בו, והוא לא מקטין אותם, זאת אהבה חיובית. וטוב שאדם יאהב את עצמו. אם אדם לא אוהב את עצמו, אז זה גרוע מאוד, הוא מתנהל בצורה לא נכונה, לא בריאה. בדיוק השבוע היה לי איזה אימון לחתונה לאיזה רווק, בן 25, אז עבדתי איתו, ועוד נמשיך בפעם הבאה, על הנושא של לפני שמתחילים בכלל את הדייטים, כאילו הצעד הראשון זה נושא של אהבה עצמית. זאת אומרת, האדם צריך כאילו להיות שלם עם עצמו ולאהוב את עצמו כמו שהוא. הוא יודע איזה דברים עדיין יש לו להמשיך ולשכלל, אבל גם עכשיו, במצב הזה שהוא עדיין לא מושלם, עדיין יש בו מה לאהוב את עצמו. יש לו תכונות, כישורים, והוא צריך להגיע לעמדה כזאת שהוא כאילו קם בבוקר, מסתכל במראה ואומר, אני אוהב את מה שאני רואה. לא בצד החיצוני כמובן, אלא בצד של היחס שלו אל עצמו, אל האישיות שלו, זאת האהבה העצמית, החיובית. אז כמובן שאם זאת אהבה עצמית שלילית, אז זה יבוא לידי ביטוי של גאווה, קינה, שנאה, תחרות, יותר מבט פנימה כלפי עצמו, האני שלו במרכז. לעומת זה, האהבה העצמית החיובית, אז היא תבוא לידי ביטוי בעין טובה, בראייה אופטימית, הבן אדם ככה שמח ושלם עם הכוחות נפש שבו, יש בו איזשהו רוגע, פנימי, והוא בעיקר מבט החוצה, מה הוא יכול לעזור ולסייע לאנשים שמסביבו ולעולם שמסביבו. זאת תהיה ההבדל בין אהבה עצמית חיובית לאהבה עצמית שלילית, בסדר? אז הנקודה האחרונה של מבט החוצה לעומת מבט פנימה היא מאוד מהותית, היא ממש קריטית בשביל לזהות האם אני באהבה עצמית שלילית או באהבה עצמית חיובית. זה ממש נפקמינה כזאת שיכולה להיות בשבילו טסט קייס, לראות עד כמה הוא באהבה עצמית חיובית ועד כמה שלילית, כי הרי הוא לא יודע אם הוא אוהב את עצמו חיובית או שלילית, ולכן בוא נראה את הסימפטומים, לפי המאפיינים הוא יוכל לדעת אז מה קורה בפנים, לכן הבאתי את הרשימה הזאת של המאפיינים. אז זה סגרנו את הפעם הקודמת. עכשיו אני מזכיר את זה, כיוון שזה יש לנו כפתיחה לפסקה של היום. כי הפסקה של היום היא תביא אותנו לעוד תוספת של קומה על הנושא הזה, ובזה נסגור את הנושא של האהבה העצמית. אז בואו נראה את הפסקה, נסביר אותה, ונראה מה אנחנו מוציאים מזה לחיים האישיים והלאומיים שלנו. אז אני קורא את החלק הראשון של הפסקה, אני מחלק אותה לשני חלקים. המגמה האחרונה בחיים היא הקדושה. הקדושה היא חטיבה עליונה, שאין בה כלום מהחולשה שבה מוסר. הקדושה אינה נלחמת כלל נגד האהבה העצמית, התבועה עמוק במעמקי נפש כל חי, אלא שהיא מעמידה את האדם בצורה עליונה כזאת, שכל מה שיותר יהיה אוהב את עצמו, ככה יתפשט הטוב שבו על הכל, על כל הסביבה, על כל העולם, על כל ההוויה. נקודה. אני עוצר פה כי זה מתאים מבחינת הנושא לעצור בחלק הזה. אז בואו נסביר. ראשית נותן לנו כותרת, כבר זורק לנו קריאת כיוון, סוף תהליך. התוצר הנדרש בסוף התהליך הוא שהמגמה האחרונה תהיה בחיים הקדושה. הקדושה, נושא גדול, רחב, לא ניכנס אליו עכשיו לגמרי, כי זה מופיע פה בתוך המהלך של האהבה העצמית. אבל הקדושה זה שהמציאות של האדם ושל מה שהוא פועל ושל העולם כולו, תהיה נבדלת ומרוממת מחיי היומיום האפורים והשטחיים, הנמוכים. אז קדושה זה הפוך מנמוך, קדושה זה נבדל ומרומם. בסדר? אז המגמה האחרונה בחיים היא הקדושה, שנהיה בכמה שיותר
מגמת קדימה ולמעלה של החיים האישיים שלנו, של היומיום שלנו ושל הסביבה ושל העם ושל העולם. זאת מגמת חיים. טוב, זה כבר נושא בפני עצמו לדבר עליו, על מגמת החיים. אז המגמה האחרונה בחיים היא הקדושה. נקודה. עכשיו בואו נראה, זה משתלב בתוך המציאות, בתוך שאר הגורמים שקשורים לפרק הזה. אז הקדושה היא חטיבה עליונה, שאין בה כלום מהחולשה שבמוסר. זאת אומרת, יש לנו שני דברים שהם שניהם חיוביים, עולם המוסר ועולם הקודש. אז הוא אומר, רגע, בואו נעשה סדר ביניהם. איפה מידת היחס ואיזה מקום צריך לתת לעולם המוסר, ואיזה מקום צריך לתת לעולם הקודש? אז בואו קודם כל נסביר את המושג הזה. מה זה עולם המוסר, מחולשת המוסר? אז קודם כל, מה זה מוסר? מוסר, באופן טבעי, יהיה כמו שבט מוסר, נכון? כמו צמצום, כמו לייסר, כמו מגביל. בסדר? מוסר הוא מחליש את כוחות החיים, כדי שכוחות החיים יוכלו לבוא לידי ביטוי בצורה יותר מתוקנת. אז כדי שזה יקרה, אז אנחנו צריכים מוסר, או אם נלך על עולם החינוך, אז זה יהיה גבולות. בסדר? גבולות בחינוך או מוסר של האדם את עצמו, זה אלמנט שהוא קריטי להמשך ההתפתחות. אבל זה הנקודה שעכשיו אנחנו מדגישים. צריך לשים לב שהוא רק אלמנט בתוך התהליך. המגמה היא שלא שהאדם יהיה מוסרי, המטרה היא שהאדם יהיה קדוש. בדרך כדי להיות קדוש, הוא צריך לעבור דרך תחנות המוסר. בסדר? זה המגמה. המוסר הוא בעיקרון קטישה, הוא החלשה של הכוחות, זה החולשה שבמוסר. בסדר? אז יש לו אלמנט מסוים של החלשת כוחות החיים, אבל הוא לא המגמה. אם נחפש המחשה לזה, אז אם יש לנו איזושהי גרורה, לא לנו, לאויבים שלנו יש איזושהי גרורה של סרטן, אז יש לנו מוסר שיבוא לידי ביטוי בהחלשת הכוחות החיים על ידי הקרנות. הקרנות הם מחלישים את התאים הסרטניים, אבל לצערנו הם גם יכולים לפגום בכל אנרגיית החיים האחרת. ולכן מוסר לא יכול להיות ערך בפני עצמו, הוא רק אמצעי בתהליך. בסדר? ככה אנחנו מתחילים להבין קצת מה זה המילה מוסר, ובטח שאנחנו מבינים את המושג מהחולשה שבמוסר. בסדר? כי אם ניקח את המוסר ונבין את המשמעויות שיוצאות ממנו, אז אנחנו הולכים להבין שיש כזאת מציאות של חולשה שהמוסר מביא יחד איתו. אבל לא יכול להיות מגמת חיים, בטח לא של היהודי ושל האומה הישראלית, שהוא חי באיזה אנרגיה של חולשת המוסר. אנחנו נשתמש במוסר, בקטישה, בהגבלה, בצמצום, בגבולות, בלייסר, בשבט מוסר, כל המושגים האלה, נשתמש בהם רק במקום הנכון, לפי הצורך הנכון, במידה מוגבלת, רק לפי הצורך ההכרחי. למה? כי הוא אמצעי לקראת מגמת חיים של קדושה. אצל הגויים, המוסר הוא מטרה, בשונה מישראל? לא הייתי מגדיר את זה ככה. בסוף, גם אצל הגויים יש מגמה של תיקון העולם. אולי לא נקרא לזה את המילה קדושה בהקשר שאנחנו משתמשים בו אצלנו, אבל כן יש להם מגמה להיות יותר טובים, עולם יותר מוסרי ויותר צודק במדרגתם. בסדר? וגם אצלהם המוסר יהיה סוג של אמצעי. עכשיו יכול להיות באופן טבעי שהם יצטרכו יותר מוסר במינון מאשר קדושה. בסדר? אז זה יהיה טיפה שונה, בסדר? ואני קצת מסייג, אחרי השיעור תשאל אותי, אני אפרט יותר. בסדר? אבל כרגע אנחנו מדברים בעיקר על היהודי ועל האומה הישראלית. בסדר? החלק הראשון זה על כל פרט ופרט באומה. אחר כך החלק השני ידבר על האומה, תכף נגיע לזה. בסדר? אז כרגע על היחיד, המגמה האחרונה בחיים היא הקדושה. הקדושה היא חטיבה עליונה, שאין בה כלום מהחולשה שבמוסר. היא מספיק חזקה, מספיק גדולה, כדי שהיא תהיה נושא, היא תהיה המטרה הסופית. החייל שמשרת אותה יהיה המוסר, ואנחנו כבר מראש יודעים שהחולשה שבמוסר היא עוד יותר מסוכנת מאשר המוסר עצמו.
אז הקדושה איננה נלחמת כלל נגד האהבה העצמית, בסדר? שלא נחשוב שהיהדות לוקחת את הקדושה ומוחקת את האדם ואת יחסו החיובי אל עצמו. זה לא נכון. יש את האהבה העצמית שהאדם אוהב את עצמו, והקדושה לא באה ומתנגדת לזה. להפך, האדם צריך לאהוב את עצמו, צריך להכיר בערכו המוחלט, ועל זה הוא מלביש את הקדושה. בסדר? לפעמים אנחנו כאילו יכולים לתפוס בטעות שהקדושה או המוסר בתור משרת שלה, הם מוחקים את האישיות של הבן אדם, מוחקים את כוחות החיים שלו, מוחקים את יחסו החיובי אל עצמו. זה לא נכון. ביהדות יש נושא של אהבה עצמית חיובית, והיא צריכה להיות אמצעי חשוב בחלק מתהליך המגמה האחרונה של הקדושה. התבועה, מי זאת? האהבה עצמית, התבועה עמוק במעמקי נפש כל חי. מה זה תבוע? זה הטבע האלוקי שטבע את האהבה העצמית החיובית הזאת. וככה זה צריך להיות. אלא שהיא מעמידה את האדם בצורה עליונה כזאת, שכל מה שיותר היא אוהב את עצמו, בהקשר החיובי של האהבה העצמית, ממילא מה יקרה? ככה יתפשט הטוב שבו על הכל, על כל הסביבה, על כל העולם, על כל ההוויה. בסדר? זוכרים איך פתחנו את השיעור היום בהקדמה של השיעור הקודם? מה יהיה אחד המאפיינים של האהבה העצמית? עין טובה. אם הבן אדם אוהב את עצמו ושלם עם עצמו, עם הכוחות החיוביים שלו, למרות שהוא יודע מה יש לו עוד להשתכלל ולהשלים, אז נקודת המבט החיובית שלו על עצמו היא עין טובה. ממילא הוא גם מביט על כל המציאות מסביבו בעין טובה. אז אם אתם רואים מישהו שהוא ככה מריר, ומסתכל על הכל בעין צרה ועין שלילית וכו', אז נדע שגם את עצמו הוא לא אוהב. גם על עצמו הוא מסתכל בעין צרה ושלילית. בסדר? אז כל נקודת המבט שלו על עצמו ועל המציאות, היא תהיה בהתאם. ולכן אם האדם אוהב את עצמו באהבה חיובית, אהבה עצמית חיובית, אז ממילא הוא משפיע ומקרין עין טובה ואופטימיות, ופה הוא אומר את זה ממש בצורה מאוד יפה על המעגלים, שכל מה שיותר היא אוהב את עצמו, ככה יתפשט הטוב שבו על הכל. מה זה הכל הזה? על כל הסביבה, כלומר האנשים שמסביבו. זה מעגל האנשים שירגישו נעים להיות בן אדם כזה שיש לו אהבה עצמית חיובית. זה מה שהוא מקרין גם כלפיהם. וממילא גם על כל העולם, נקודת המבט שלו על כל המציאות של בני האדם האוניברסלית, בני האדם בכלל, היא תהיה חיובית. וגם ממילא על כל ההוויה. ההוויה זה כבר כל הקוסמוסים, כל המציאות כולה, כולל האינסוף, כולל האלוקים בכבודו ובעצמו. על הכל הוא מתבונן בעין חיובית. בסדר? באיזה מגמה את חיים אופטימית. בסדר? זה מה, איך הוא מגיע למדרגה חיים העליונה הזאת? בזה שהוא מסדר לעצמו את עולם חיים שלו, את סרגל החיים שלו. בראש הסרגל הוא שם את המגמה האחרונה, שהיא הקדושה. כדי להגיע לשם, הוא משתמש באיזה מינון מועט של מוסר, בזה הוא מיישר את כל העיוותים החיצוניים שהוא גזם אותם, ולכן הוא מעמיד באמצע רק את האהבה העצמית החיובית, בלי כל מיני סרכים שליליים, וממילא, הנה עכשיו הוא נמצא על המסלול המראה של מגמת החיים העליונה, שהיא הקדושה. ואז הוא, עם מגמת חיים כזאת, הוא מתחיל לנוע על מסלול החיים, ונע קדימה ולמעלה, ולכן הוא ממילא מתרומם. בסדר? ככה נראה החיים של יהודי. במינונים הנכונים האלה, במרקם הנכון של שלושת המושגים. מושג ראשון, אהבה עצמית, מושג שני, מוסר, ומושג שלישי, קדושה. איך מסחרנים את שלושתם? כמו שאמרנו עכשיו. בסדר? זה המיקס הנכון של שלושת הגורמים האלה, שהם בכל מקרה נמצאים. כל השאלה זה רק איפה אני שם אותם, באיזה מינון, באיזה סדר, איך אני עובד איתם, איך אני הופך אותם לתוכנית עבודה, איך אני הופך אותם לתנועת חיים, לנקודת מבט שלי על עצמי ועל החיים ועל העולם. זה הסדר. קדושה בעזרת קצת מוסר, עם הרבה אהבה עצמית חיובית. כדי להגיע לזה צריך באמת עבודה. צריך את הגיזום הזה של האהבה העצמית השלילית, וצריך בכלל לפתח את כל התנועה הזאת, את כל התוכנית העל הזאת, תוכנית אב לחיים, למאה השנים הבאות. ככה נראה חיים של יהודי. עד כאן החלק הראשון. מה המכנה המשותף של החלק הראשון? שבכל החלק הראשון אנחנו מדברים על פרט, על פלוני, על מוני, יהודי כלשהו, לא משנה איפה בעולם, זאת תנועת החיים שצריכה להיות לו. נקודה. עכשיו הוא עובר לחלק השני, ואני מקדים. החלק השני, הוא כבר מדבר על אותו מהלך, אבל כשזה מופיע באומה. כשעם שלם
רוצה לבנות לעצמו תוכנית עבודה, אז איך זה יבוא לידי ביטוי בהקשרים שעכשיו דיברנו. אז בואו נראה, אני קורא את כל החלק השני, ואז נסביר אותו. החלק השני אומר ככה, אין בתכונה של קיבוץ ציבורי, בשום אופן אפשרות לנטייה של החלשת האהבה העצמית, ואיננה באה כי אם אירוס מוסרי. אם הזדמן וריקבון פנימי, האוכל כל. על כן אי אפשר כלל לדרוש שיהיה בעולם עם מוסרי, כי אם עם קדוש, עם שכל מה שיגביר את עצמו, כל מה שירומם את ערכו בפנים ובחוץ, כן ירומם ויגביר את האור והטוב בעולם. ונמצא שתמצית הטוב שבמוסר כלולה היא כבר בהקדושה, בצורה יותר מפוארה, יפה ומענגת. טוב, אז בואו נסביר במילים פשוטות שלנו. אז מה יש לנו כשאנחנו מדברים על אומה? באומה, כל המתכונת הזאת עובדת באותה צורה. עכשיו אני קורא את זה לאט. אין בתכונה של קיבוץ ציבורי, כלומר כשאנחנו מדברים על עם, בשום אופן אפשרות לנטייה של החלשת האהבה העצמית. זאת אומרת שכל עם יש איזשהו בייסיק שצריך להיות לו כדי שהוא ייקרא עם, שזאת האהבה העצמית, שהאומה אוהבת את עצמה, למרות שהיא יודעת את החסרונות שלה, איפה היא צריכה עוד להשתלם, אבל האהבה העצמית שלי, את האומה שלי, כל אחד מהפרטים שלה שאוהב את האומה שלו באהבה עצמית חיובית, זה דבר שהוא קריטי וחשוב ממש. וכשאנחנו מדברים על אומה, היא הופכת להיות הרבה יותר חשובה מאשר אצל הפרט. ואיננה באה כי אם אירוס מוסרי, זאת אומרת, אם אני לא אוהב את האומה באהבה עצמית חיובית, זה אירוס מוסרי. ואם מזדמן ריקבון פנימי, האוכל כל, זאת אומרת, כשאין את זה, אז האומה נאכלת מתוכה פנימה. זה ריקבון כזה שאוכל את האומה מבפנים, כשאין אהבה עצמית חיובית של האומה כאומה. על כן אי אפשר כלל לדרוש שיהיה בעולם עם מוסרי. למה? כי אמרנו שעם מוסרי הוא כל הזמן מסתכל על החצי כוס הריקה. הוא מסתכל איפה צריך לצמצם, איפה צריך להגביל, איפה החלקים שהם לא טובים, ואותם צריך לייסר. אז לא יכול להיות עם מוסרי, שהתנועת חיים שלו היא כל הזמן רק חיפוש הפגמים. כי מה כן צריך? עם קדוש. מה זה אומר? עם שכל מה שיגביר את עצמו, כלומר את הכישורים שלו, את התכונות שלו, שהם האהבה העצמית, שהם מוציאה אותם לידי ביטוי. כל מה שירומם את ערכו, בפנים ובחוץ, כלומר בפנים כלפי פנים, ובחוץ כלפי חוץ. הוא מרומם את כל הכישורים האלה. כן ירומם ויגביר את האור והטוב בעולם, זאת אומרת ממילא. כשזה יקרה, אז גם זה יקרה. כלומר, בדיוק כמו שראינו את המנגנון, שזה עובד אצל האדם הפרטי, זה יעבוד אצל האומה, ואצל האומה זה יהיה עוד יותר קריטי. בסדר? מה זה אומר? שהאומה, קודם כל כלפי פנים, היא אוהבת את עצמה, את הכישורים שלה ואת התכונות שלה. בסדר? ואז כשיש לה כזאת עמדה, כשיש לה כזה גב זקוף כלפי עצמה, כשהיא מסתכלת בראי של עצמה, אז ממילא היא גם ככה תקרין החוצה. אז כן ירומם ויגביר את האור והטוב שבעולם. אתם מבינים כמה פער יש בין מה שעכשיו אמרנו שנצרח, לבין הפנים החמוצות של כתבי הטלוויזיה השונים, הערוצים השונים, נכון? כשאתה, אני ברוך השם אין לי טלוויזיה, אבל ממה שאני ככה רואה מדי פעם איזה קטעים שנשלחים אליי, אז אני רואה את התנועת חיים החמוצה הזאת, איזה מין מוסריות, קטישה כזאת שלנו, כמה אנחנו גרועים, כמה אנחנו דפוקים כאומה, בסדר? אז תנועת חיים שהיא לא יכולה לעשות שום דבר חיובי, בסדר? בסוגריים גם ככה, אם הם אלא הסתכלו עלינו מבחוץ, אם אנחנו לא מקרינים את זה כלפי עצמנו, ואם אלא יופיע גם כלפי חוץ, אז גם כלפי חוץ לא יראו את זה כלפינו, איך שהם רואים אותנו, הם מסתכלים עלינו, רואים איזה מין יצור כזה שהוא ככה מסובך עם עצמו, הוא עדיין לא אוהב את עצמו, הוא לא מסוגל לחיות את חייו המלאים, ולכן ממילא הם התייחסו אלינו בהתאם, וזה מה שאנחנו רואים במציאות. ונמצא שתמצית הטוב שבמוסר, כלולה היא כבר בקדושה, זאת אומרת, החלק הזה שכן צריך שיהיה בו את האלמנט של הדחיפה, השמרים האלה שדוחפים קדימה את החלקים החסרים, הם כבר יהיו בתוך המנגנון של ההתקדמות קדימה ולמעלה, הם יהיו כבר ממילא בתוך התהליך של הקדושה, ואז זה יופיע בצורה יותר מפוארה, יותר יפה, יותר מהנגד. למה? כי כל כוחות החיים עכשיו עובדים בדיוק לפי המנגנון הנדרש מהם. אז כאשר המנגנון עובד בצורה הרמונית כזאת, אז ממילא גם
מה שיצא החוצה, וגם כמובן פנימה, יהיה מפואר, יפה ומענג. זאת אומרת, זאת המוזיקה החיובית שתשמע בתנועת החיים הזאת. בסדר? אז איך מגיעים לזה? אז קודם כל אנחנו צריכים להבין איך המנגנון עובד. קודם דיברנו על המנגנון הפרטי של האדם, ואחר כך דיברנו על המנגנון הציבורי. אחרי שאנחנו מבינים איך המנגנון הזה עובד, ממילא איך הוא צריך לעבוד, מה תוכנית העבודה שלו, מה מידת היחס הנכון בין המושגים האלה של קדושה, מוסר ואהבה עצמית, שמים את כל אחד מהם במיקום הנכון שלו, ממילא עכשיו המערכת מתחילה לעבוד, הגלגלים מתחילים לזוז, ועכשיו מתחילים לזוז גם קדימה, מתחילים לזוז בצורה נכונה, אז ממילא הקולות שהמנגנון הזה משמיע הוא קולות של מוזיקה ערבה, זה קולות של אנרגיה חיובית, זה, אנרגיה, זה מקומות של חיוניות כזאת, איזה מין עוצמה אינסופית כזאת. אם נחפש סמחשה לזה, אז התיאורים שאני עוד לא זכיתי להם כי הייתי קטן מדי, זה התיאורים של אחרי מלחמת ששת הימים. בסדר? שאז כל ההתפרצות של כל המנגנון הלאומי הזה באה לידי ביטוי בצורה כזאת. בסדר? כאילו הייתה גאוות יחידה אמיתית, אהבה עצמית, חיובית של האומה שהגיעה לידי מיצוי מקסימלי בעקבות המלחמה ההיא. בסדר? ואז ממילא זה הופיע גם ככה כלפי חוץ. בסדר? ואז ממילא הייתה הערכה עצומה בעולם כלפי עם ישראל. אבל אחר כך לא ידענו איך לממש את זה ואיך להכניס את זה לכלים משמעותיים שישארו לאורך זמן. אז ממילא גם כל הזאבים מסביב התחילו להריח ריח של חולשה, ריח של מוסריות יתר שהיא כבר לא נכונה, ואז ממילא אם אנחנו מקטינים את עצמנו בעיני עצמנו, אז גם הם התייחסו אלינו כקטנים. ומשם התחיל תהליך הידרדרות לאומי עד איפה שאנחנו נמצאים היום, ורואים בחדשות את התמונות שממחישות עד כמה זה חמור. בסדר? אז לכן מה אנחנו צריכים לעשות? אז קודם כל להציב מחדש את התוכנית, מה המגמה, איך זה עובד, מה צריך להיות היחס כלפי עצמנו, כלפי מי אנחנו ומה אנחנו שווים, מה אנחנו רוצים להביא לעולם, איזה בשורה אנחנו אמורים להביא. ואז ממילא אנחנו מתייחסים אל עצמנו ככאלה, אז ממילא מסביב ככה אנחנו מקרינים, ואז ככה מתייחסים אלינו. בסדר? הנה פתרנו את כל בעיות הפרט והלאום דרך הצוות המנגנון, איך זה צריך להיראות בצורתו הנכונה. אז המגמה האחרונה היא הקדושה. לא משנה אם זה אצל הפרט או אצל האומה. אבל זה לא מילים רוחניות כאלה מופשטות, המילה קדושה. לא, הן באות לידי ביטוי ממש ביומיום, בצורת החיים, בנקודת המבט של האדם על עצמו ועל המציאות. בסדר? ממידת היחס אל החסרונות, איך משתמשים בכלי שקוראים לו מוסר, איך הבן אדם מסתכל על עצמו, איך האומה מסתכלת על עצמה, האם היא אוהבת את עצמה, יש לה איזשהו כבוד לאומי, אבל לא כבוד חיצוני, כבוד שיש לו משקל של כובד אמיתי, היא יודעת האומה על מה היא באמת שווה ולמה. בשביל זה צריך עולם חינוכי שלם, מה הם הכוחות שלנו וממילא, איך אנחנו מתייחסים אליהם. כמה זה רחוק ושונה מחלק מהתפיסה הציבורית, בטח התקשורתית, של אנשים מסוימים שתופסים את עצמם, וממילא את האומה, וממילא ככה הם מתנהלים ותופסים את המציאות. וואו, איזה פסקה משמעותית וחזקה. שאלות על הפסקה הזאת. אז אם אין שאלות, אז נעצור את ה...